שלום לצופי כאן 11 ולמאזיני כאן רשת ב' והרי החדשות המהדורה המוקדמת שלנו לסיכום חדשות היום. לפני הכותרות כמה מילים על מערכון התפילין ששודר אמש בתוכנית ארץ נהדרת שבו הוצגה כזכור דמותו של שר החינוך בנט ותפילין על ראשו חיקוי לתסרוקת של נטע ברזילאי. המערכון הזה כדרכה של כל סטירה הנוגעת בעצבים הרופפים והחשופים של דת ומדינה התפוצץ ברשת בסערה והדליק כצפוי גם את המערכת הפוליטית. מיד זרמו הציוצים והגינויים, השרים בנט ודרעי תקפו את השימוש הציני כלשונם בסמל קדוש ליהדות. סגן השר ליצמן והשר לשעבר אלי ישי הביעו זעזוע ואמרו כי כך נראה אובדן עשתונות ערכי. בלטה במיוחד גם תגובת הרשות השנייה שבאופן חריג למדי התערבה הפעם וקבעה שנחצו כאן קווים אדומים. אבל סטירה, אתם יודעים, הייתה כאן מאז קום המדינה והוויכוח עליה הוא עניין עתיק. האם צריכים להיות לקווים אדומים? האם תפקידה לשחוט פרות קדושות? ובאלו מקרים תישאר במרחב המוגן של חופש הביטוי? נניח לרגע בצד את השאלה על אותנטיות העלבונות של אותם שרים שבעבר בחרו להתעלם ממערכונים בוטים אחרים ששודרו על רצח רבין ויגאל עמיר, או שעדיין שותקים גם היום אל מול סטירה אחרת שתוהה בכל שבוע מחדש אם יש אלוהים. נתמקד במי שעדיין קובעים את ההבדל בין אותו זעזוע לשעשוע ומסרטטים את הגבולות והם היוצרים. וכאן החוק הראשון שמוביל אינו הטעם האישי והאג'נדה הפוליטית של כל כותב, אלא המספרים של מחר בבוקר. בתרגום לעברית, שיקולי המדרוג, הרייטינג של ערוץ מסחרי שנלחם, כמו הפוליטיקאים שהוא מבקר, על כל קול, על כל צופה. בקרב הזה הפעם, גם אם הבדיחה גרועה ומיותרת, מטרתם של הכותבים, שהייתה לעקוף את הריאליטי שמשודר בערוץ המתחרה ולהפוך לשיחת היום, הושגה ובגדול. והרי החדשות אנחנו מתחילים. אז מה היה לנו היום? עוד רצח על מה שמכונה כבוד המשפחה. בית המשפט העריך את מעצרו של פאדי מלק, החשוד שרצח לפנות בוקר את שתי אחיותיו. בחקירת האירוע התברר שבעבר הוא כבר נסע שתי תקופות מאסר ויש לו בעיות נפשיות. הוא בכלל טוען שלא עשה את המעשה. הוא פנה כמה פעמים בבקשת סיוע לשירותי הרווחה, אבל לא נענה. כאמור, בית המשפט העריך את מעצרו ב-11 ימים. מערכת הביטחון השלימה את בנייתה של גדר ההגנה לאורך הגבול עם ירדן שאורכה 34 קילומטרים מאילת ועד קיבוץ סמר בעלות של 290 מיליון שקלים. בין השאר הוקמו רשתות גבוהות למיגון מפני טילים בנמל התעופה הבינלאומי החדש רמון. בנייתו צפויה להסתיים בעוד כ10 חודשים והוא יחליף את נמל התעופה הוותיק שנמצא באילת. הוכפל עונשם של 14 פלסטינים שהיו מעורבים לפני כ8 חודשים באחת מהגנבות החקלאיות הגדולות בתולדות המדינה. כ100 מתושבי השטחים חדרו לישראל מתחת לגדר ההפרדה ובזזו במשך כיממה את אותן חממות במושב בחבל לכיש. רק חלקם נתפסו והועמדו לדין. בית המשפט, בית משפט השלום בבאר שבע, הסתפק ב9 חודשי מאסר, אבל בית המשפט המחוזי קיבל היום את ערעור המדינה והחמיר את העונש ל18 חודשי מאסר. אירועי הזעם משפיעים גם על משחקי הספורט הבינלאומיים המתוכננים להתקיים בקרוב בישראל. היום מוסר החשש מחרם צפוי של נבחרת ארגנטינה שהודיעה רשמית היום שתגיע בכל זאת לכאן למשחק הידידות המתוכנן נגד נבחרת ישראל במסגרת אותן הכנות למונדיאל ברוסיה. עוד נודע, שימו לב, שההתאחדות הארגנטינאית תקבל מענק של 3 מיליון דולרים על הביקור הזה. בפרט מעניין, אולי גם מקומם נוסף נחשף היום, שעל כל דקת משחק של מסי ייכנסו לקופתם $50,000 נוספים וכל אחד יעשה את החשבון. ועוד קצת כדורגל, רבים חשבו שבופון, שוערה הוותיק של יובנטוס וקפטן הקבוצה, יתלה היום את הכפפות ויודיע על פרישה. אבל הוא מפתיע את עולם הכדורגל ומודיע כי למרות גילו הוא ימשיך לשחק. זה יקרה, שימו לב, מחוץ למועדון הפאר האיטלקי, שם הוא שיחק 17 שנה. בופון, צריך להזכיר, מגדולי השוערים בעולם, זכה עונה עם יובנטוס באליפות השביעית ברציפות, ובשבת ישחק את משחקו האחרון במדעה. גם הערב כתבי כאן חדשות מדווחים על מוקדי ההתרחשות, מיד נהיה עם כולם, אבל תחילה על המתיחות בצמרת המשטרה בין המפכ"ל אלשיך לניצב יורם הלוי, מפקד מחוז ירושלים.
ורועי ינובסקי כתבנו לענייני משטרה מצטרף על כך. רועי, הרקע למתיחות צריך להסביר על שייך שטוען בשיחות סגורות שהלוי מקיים קשר ישיר עם ראש הממשלה על רקע הכוונה שלו שלא להאריך את כהונתו כמפכ"ל וגם אולי למנות במקומו את הלוי. כן, אפשר להגיד אפילו שזו סערה חסרת תקדים בשנים האחרונות, ונזכיר את הרקע. בנובמבר תמה כהונתו של המפכ"ל, על פי כל הערכות, לא ראש הממשלה ולא ארדן רוצים להאריך את כהונתו. אלשיך כמובן טוען שזה בגלל החקירות, לא בגלוי, אבל זו הערכה כמובן בסביבתו, וזו הערכה שאנחנו שומעים. וכרגע אנחנו שומעים שבשיחות סגורות הוא אומר, לא די בזה, אלא שגם נתניהו מנהל איזשהם מגעים חשאיים עם מי שמועמד להחליפו, יורם הלוי, מפקד מחוז ירושלים, האיש שסומן על ידי כל הגורמים כמועמד להחליף את המפכ"ל, וכמובן שיש כאן אם, יש כאן דבר כזה, אלשיך טוען בשיחות סגורות, שיש כאן איזשהו טעם לפגם, הרי מן הסתם המועמד שאיתו הוא מקיים שיחות חשאיות, אותו מועמד מן הסתם יהיה נאמן לו, וברקע פעולות המשטרה כעת וחקירות ראש הממשלה, כמובן שלדברים האלה יש משמעות. כל הצדדים מכחישים את הדברים האלה. אני מדבר על ראש הממשלה ועל יורם הלוי, שהם קורביו טוענים היום, שיש כאן איזשהו ניסיון לסכל את המינוי שלו. ממש כך, וכל זה על רקע סכסוך שכבר קורה כבר כמה חודשים בין אלשיך למפקד מחוז ירושלים, אחד התפקידים הכי דומיננטיים במשטרה. ראינו את זה בכמה וכמה הזדמנויות, שגם אלשיך נזף ביורם הלוי על התנהלותו במחוז ירושלים. שם אנחנו רואים שיש לדברים האלה גם משמעות אחרת, וסביר מאוד להניח, מיכל, שזו רק ההתחלה. יש לנו עוד חצי שנה עד תום כהונת המפכ"ל. ודאי שאנחנו נשמע עוד על הסכסוך הזה. אמרת שכולם מכחישים, אבל אפשר בהחלט לנחש מי עומד מאחורי ההדלפה של כל זה. תודה, רועי. תודה. עניין אחר, רצח הוא רצח ולא ממש משנה הסיבה, אלא אם מדובר ברשלנות של המשטרה בהגנה על הקורבנות. במקרה הזה, שתי נשים, אחיות, שנרצחו לפנות בוקר על ידי אחיהן ביפו, כשהרקע לרצח הוא מה שמכונה כבוד המשפחה, ועוד פרטים על הטרגדיה המשפחתית הזאת בדיווח הבא. עוד רצח שהכותרת שלו היא מה שמכונה על רקע כבוד המשפחה. הפעם רצח כפול של שתי אחיות, אמהות צעירות, וגם הפעם הכתובת הייתה רשומה על הקיר באותיות ענק. הרשויות לא ראו, לא ידעו או פשוט התעלמו. פאדי מלק בן ה-23, שחשוד במעשה, התקשר לפנות בוקר למשטרה ודיווח, רצחתי את שתי אחיותיי. הוא בעצם היה במצב של בלקאוט, הוא ראה שחור. אני יכול להגיד לכם כבר בשלב הזה, ממקור ראשון, שאני מלווה אותו במהלך השנתיים האחרונות. מדובר במי שהגיש מספר תלונות במשטרה כנגד אותן מנוחות. אני חלילה, כמובן, לא רוצה להטיל כרגע שרה במנוחות. אך יש פה סיפור הרבה יותר מורכב ממה שידוע לכם כרגע. מלק ושתי אחיותיו התגוררו בתנאי מחיה קשים יחד עם עוד 10 מבני המשפחה בבית קטן ביפו. לדברי השכנים בבניין, המשפחה הייתה מוכרת לרשויות בגלל עבר של תלונות קודמות על אלימות. יש פה מקרה טרגי, יש פה מקרה שהיה צריך להיות מטופל, יש פה מקרה שראו אותו, הדיירים בבניין התריעו עליו, הדיירים בבניין ידעו, שמעו על מקרה אלימות פה, אני שמעתי את זה גם מהדיירים. שמעתי את זה גם מרשויות החוק. לצערי, התוצאה היא תוצאה טרגית. מחקירה ראשונית מתברר כי מלק ריצה בעבר 8 חודשי מאסר בגין תקיפת אחת מאחיותיו ואיומים כי יהרוג אותה, גם בנוכחות שוטרים. ב-2017 הורשה שוב באיומים על הנרצחות, אולם טרם נקבע עונשו. לדברי בני משפחה, החשוד ברצח טען שהן עסקו בזנות ופגעו בכבוד המשפחה. ביקשתי, אף אחד לא עוזר לנו. למה? כי אני ערבי, לא יודע. ולא רצחת את האחיות שלך? לא עשיתי כלום. בית המשפט החליט להאריך את מעצרו של החשוד ב-11 ימים, אבל הפעם זה כבר לא יעזור לנורית וחיית ששילמו את מחיר האדישות של הרשויות. אנחנו ממשיכים במתיחות הגבוהה בצפון. לפנות ערב הופעלה זקה ברמת הגולן, מערכת כיפת ברזל הופעלה אף היא, ואפילו הופצה הודעה לתושבים על כך שיורד כלי טייס שחדר לתוך שטח ישראל. ורועי שרון כתבנו לענייני צבא, מהר מאוד התברר שזו הייתה זעקת שווא. עכשיו בודקים בצהל מדוע הופעלה המערכת, ואם נדמה לי נכון, לא בפעם הראשונה. כן, זה התחיל באזעקות בגולן, והחשש שמישהו תוקף את ישראל, האיראנים או הסורים. אחר כך תושבים דיווחו שהם ראו עירות של כיפת ברזל,
אחר כך יצאה הודעה של דובר צהל שמדובר באזעקת שעה, ואף כלי טייס לא ניסה או עצם אחר לא ניסה לחדור לשטח האווירי של מדינת ישראל. ואז גם התברר שאכן היה נורה טיל מיירט של סוללת כיפת ברזל. לאן הוא נורה, לעבר מה, האם הוא פגע במשהו, למה בכלל הוא שוגר, למה זה הפעיל את המערכת, עדיין אנחנו לא יודעים, כל זה כרגע בבדיקה. ואני מזכיר לך, מיכל, באמת, כמו שאמרת, שהיו אירועים כאלה בדרום של הפעלת כיפת ברזל לפני בערך כחודש, חודש וחצי, אז התברר שזה מירי כבד שנורה בתוך רצועת עזה, ואז הפעיל את סוללת כיפת ברזל. מה גרם הפעם לירי? האם זה זליגה? האם זה הירי בין המורדים, קרבות, בין המורדים לבין המשטר? אנחנו לא יודעים, כל זה עדיין בבדיקה של צה"ל. תודה רבה, רועי. נמתין לבדיקה, לתוצאותיה. תודה. גם הערב כתבי כאן חדשות מדווחים על מוקדי ההתרחשויות. גילי כהן, אנטוניה ימין וליאל קייזר, ואנחנו רוצים לפתוח בעדכונים שלך. גילי כהן, כתבתנו המדינית, עם הודעה אירופית על סיוע שיוענק לפלסטינים בסך 3 מיליון אירו, סיוע הומניטרי. כן, מיכל, אז על רקע העימותים האחרונים בעזה, מתגבשת קריאה מצד הקהילה הבינלאומית לעבוד על מנת להשיג סיוע נוסף לרצועת עזה. אנחנו יודעים כבר הרבה זמן שהרצועה נמצאת במצב הומניטרי קשה ביותר, שרק מחריף, והנה שוב, אולי דווקא על רקע העימותים וההרוגים ברצועה, הקהילה הבינלאומית שוב מתגייסת וקוראת לגייס כספים נוספים למען סיוע לעזה. הנציבות האירופית הודיעה היום שהיא גייסה 3 מיליון אירו כדי לתמוך בעצם בנפגעים ברצועת עזה לטובת סיוע הומניטרי, לטובת תרופות, סיוע מיידי שיוכל לעזור לנפגעים ברצועת עזה. אבל חוץ מזה, הקהילה הבינלאומית עדיין רוצה לגייס כספים נוספים, כמעט עוד 2 מיליון אירו לטובת הסיוע ההומניטרי הבסיסי ביותר עבור רצועת עזה. וחוץ מזה, יש גם לחץ על המצרים כדי לאפשר את פתיחת מעבר רפיח באופן רצוף לטובת הרצועה. אבל מלבד הסיוע ההומניטרי המיידי שנדרש כעת לרצועה, יש גם עוד נושא שלם ומורכב הרבה יותר, והוא ניסיון למצוא פתרון לבעיית התשתיות החמורה ברצועת עזה, ביוב, מים, חשמל, דברים כאלה. רק לשם השוואה, ברצועת עזה כיום פועל מתקן לתיאור שפחים, אבל הוא מופעל על ידי גנרטור בלבד, רק כדי שלא יחליד ולא בעצם מוציא מים בכלל, פשוט כי אין חשמל להפעילו. אז זה גם משהו שהקהילה הבינלאומית מנסה לעבוד כדי לפתור, לגייס כסף לפרויקטים נוספים. הדבר דורש לא רק את אישור ישראל, שככל הנראה יינתן, אלא גם פעילות משותפת של הרשות הפלסטינית וגם של חמאס בעזה. עד כאן. תודה רבה לך, גילי. ועכשיו נחליף אווירה למקום אחר. נרחיק עד ללונדון, שם סופרים את השעות לקראת החתונה המלכותית. אנטוניה ימין, את כבר שם, והיום נערכה החזרה הכללית לקראת הטקס המפואר. כן, ערב טוב לכם מלונדון. היום בצהריים התקיימה החזרה הגנרלית הגדולה בווינסדור בהשתתפות 250 חיילים ושוטרים. הזוג המלכותי, הארי ומייגן, כמובן לא היו נוכחים, אבל זה לא הפריע לאלפי תיירים ותושבים מאוד מאוד סקרנים למלא את הרחובות הקטנים של ווינסדור. זו למעשה טעימה קטנה ממה שהולך להיות בשבת הקרובה. אז יגיעו על פי התחזיות כ-100,000 תושבים ותיירים, 15,000 עיתונאים ימלאו שם את הרחובות. ואם כבר בענייני חתונה מלכותית, היום הארמון הוציא הודעה רשמית בשמה של מייגן מרקל, שלמעשה מודיעה על כך שאביה אכן לא יגיע לחתונה, הוא לא זה שיוביל אותה בצעדה, בטקס, בכנסייה, בשל בריאותו הלקויה. ההודעה הזו אבל לא, למעשה לא מגלה לנו שום רמז מי כן ימלא את התפקיד החשוב הזה. וכאן בבריטניה מתחילות ההשערות שאולי בסופו של דבר אימא שלה היא זו שתמלא את התפקיד הזה. אז כן, מיכל, כאן בבריטניה נרשמת דרמה, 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 אבל בסופו של דבר זה גם חלק מהטירוף הזה של חתונה מלכותית, ואנחנו כמובן נשאר כאן עד סוף השבוע כדי לדווח לכם על הכל. תודה רבה, אנטוני. הצהרות של אחרים. עכשיו אנחנו חוזרים לכאן אלייך, ליאל קייזר, כתבת התחום הכלכלי. במשך 22 שנים ניסו ממשלות ישראל לדורותיהם להביא לרפורמה, לשינוי משמעותי והיסטורי במשק החשמל. היום זה קורה. כן, מיכל, בהחלט אפשר לומר שמדובר ביום היסטורי למשק החשמל הישראלי, אבל חשוב להגיד, יעבור עוד לא מעט זמן עד שאנחנו הצרכנים נהנה מפירות הרפורמה הזאת, מהוזלה של ממש בתעריפי החשמל שלנו. במסגרת הרפורמה, חברת החשמל תמכור נתח משמעותי ממערכות ייצור החשמל שלה, היא תיפרד מ5 מתקנים שיועברו לידיים פרטיות על מנת לייצר תחרות בשוק הזה. מעבר לזה, חברת החשמל גם תיפרד מ-1,800 עובדים. עלות
הרפורמה מוערכת בכ-7 מיליארד שקלים, שרובם ככולם יועברו לעובדים, ולכן הערכה במשרדי האוצר והאנרגיה היא שבשמונה השנים הקרובות שבהן תיושם הרפורמה, אנחנו לא נראה הוזלה בתעריפים של חברת החשמל עצמה, אבל מעריכים שם, אחרי השלמת יישום הרפורמה, היא תחסוך למשק הישראלי כמעט 9 מיליארד שקלים, בהחלט חיסכון משמעותי, בהחלט פוטנציאל משמעותי להוזלה עתידית עם כניסת מתחרות פרטיות. היסטוריה ממש במשק החשמל, מיכל. אז במשרדי האוצר והאנרגיה ובחברת החשמל חוגגים את ההסכם ההיסטורי, אבל האם זה אכן מה שיקרה? במתי כולנו נשלם פחות? על השאלה הזו אנחנו ננסה להשיב עכשיו באמצעותך. עמוס לסקר, יושב ראש פורום יצרני החשמל הפרטיים. ערב טוב לך. ערב טוב, מיכל. שהיה בעבר, צריך לומר, גם בצד השני כמנכ״ל חברת החשמל. מהצד שלכם, עמוס, היום, זה לא נראה משהו, זה לא נראה כל כך חגיגי, ואתה אומר שהציבור, חרף ההבטחות שהבטיחו, הוא המפסיד העיקרי במערכה. תסביר. תראי, קודם כל זה יום חג לחברת החשמל ולוועד העובדים. הם בהחלט השיגו הישגים יוצאי דופן בכאילו רפורמה שמתגבשת כרגע. אבל מי שבסוף משלם את המחיר זה הציבור, ואני אסביר. כאשר מדברים על רפורמה, מטרה של כל רפורמה היא בסיכומו של דבר להוריד את המחיר עבור מוצר או שירות שהיית רגיל לשלם עליו הרבה, ולהוריד אותו לרמה יותר נמוכה. זה מה שקרה בסלולר, בתעופה, בטלוויזיה וכדומה. כאן, על פי קברניטי הרפורמה, המחיר או תעריף החשמל לא ירד, אלא אולי בעוד 8 שנים. 8 שנים במדינת ישראל זה למעשה משול לתקופת נצח. אבל יותר מזה, אם בכלל, אומרים כן. לנו, לא רק זה, או, אם בכלל, כן, אומרים לנו שאת ואני ו2.5 מיליון משפחות בישראל, כל אחד צריך לשים צ'ק על השולחן של 3,000 שקל כדי לממן את הרפורמה. שזה יממן, מה זה יממן את הרפורמה? יממן את אותם פורשים, 1,800 פורשים, אם אינני טועה, של חברת חשמל, שיקבלו פנסיה בתנאים מופלגים. לא, אני פה חייב להגיד, רפורמה עולה כסף, שעושים רפורמה, משלמים לעובדים, אני לא נכנס עם זה הרבה מדי או פחות מדי, אבל הרעיון הוא נכון. הבעיה היא מי מממן. כאשר מפעל עושה תוכנית התייעלות, הוא מממן את עצמו. מקסימום הוא מקבל הלוואת גישור, מימון ביניים וכדומה. פה בעצם חברת חשמל עושה ניתוח על גיבנת שהיא סברה ב-90-100 שנות קיומה, אוקיי. ומי משלם את הניתוח זה הציבור. אבל בכל זה זאת, זה משהו שהוא לא ברור. כן, סליחה שאני קוטעת אותך, אבל אי אפשר להתעלם מהעובדה שמדובר בפנסיות שמנות למדי, אבל אני רוצה להמשיך קצת קדימה. המדינה תמשיך לאפשר למעשה לחברת חשמל להיות עם היד על השלטר, ובשלב הראשון, אם חשבנו, כמו שאמרת, שכולנו ממחר יהיה כאן איזשהו גן עדן של תחרות במשק החשמל, וכל צרכן פרטי בקצה יוכל לבחור את הספק שלו, כמו בדומה לרפורמת הסלולר, אז כפי שאפשר להבין ממך, עוד רחוק היום, ואתם, גם אתם, בחלק שלכם, של היצרנים הפרטיים, משלמים את המחיר. כן, פה באמת, מבחינה מקצועית, יש פה כשל מאוד מאוד רציני. חברת חשמל למעשה מנועה מלהקים תחנות כוח חדשות על פי חוק משק החשמל, ועל פי הלוגיקה שאומרת, כמו בכל העולם המערבי, שכל הנושא של הייצור והספקה למגזר העסקי ולמגזר הפרטי נעשה בתחרות מלאה, וחברת החשמל או המונופול, הוא יש לו מונופול על מערכת ההולכה, קרי על הקווים שאנחנו רואים לאורך כבישי ישראל. מה שקרה כאן, שלא רק שחברת חשמל לא מקימה עוד תחנות חדשות, אלא נתנו לה להקים עוד 2 חדשות, ולמעשה היא תישאר גורם דומיננטי בייצור עד שנת 2040 או שנת 2050. אגב, מה הנימוק? וזה במקביל לכך. מה הנימוק של המדינה? כי אתם יכולים לעשות את זה בעצמכם. אני חושב שזה, נכון, אני חושב, זה חלק כנראה היה מהמקח וממכר, אני לא מבין את העניין הזה. אני רוצה רגע להוסיף ולהגיד שעל ידי כך, וזה כל הכבוד להנהלת חברת חשמל שהצליחה להגיע למצב הזה, מנציחים את ניגוד העניינים בין חברת חשמל כמתחרה בייצור, לבין חברת חשמל שהיא מונופול בהולכה, ודומה, נדמה לי ששמענו דוגמה יפה, זה מישהו שהכביש הוא בבעלותו, והוא מחליט מי עובר על הכביש ומי לא. וכאן זה פאול גדול מאוד, שכתוצאה ממנו, המגזר הפרטי, לפחות בשנים הקרובות, לא ברור לי איך הוא ייהנה מתחרות בין הספקים השונים שיכולים לספק לו חשמל. אוקיי.
אני רוצה להתייחס לנקודה נוספת. לכם היה איזה קמפיין, לפחות בשנה האחרונה, של קמפיין שאתם הובלתם, שאמרתם שכל הרפורמה הזאת היא פייק רפורמה. עכשיו, בחברת חשמל טוענים שבעצם אתם חבורה של טייקונים, שאתם בכלל לא רואים את אינטרס הציבור לנגד עיניכם, ושאתם מנצלים את האינטרסים שלכם, שמובילים אתכם, שזה בעצם הכיס והרווחים שאתם רוצים לגרוף לכיס שלכם בבוא היום. טוב, תראי, הנושא של הטייקונים זה כבר מטבע שחוק. את ה-20 מיליארד שח שהשקיעו היזמות הפרטית, יש בה עשרות חברות ומשקיעים, יש בה אלפי, אם לא עשרות אלפי, בתי אב בישראל דרך שוק ההון. אז אומרים טייקונים, אומרים. אני חושב שמה שנכון להגיד, זה שבהחלט היצרנות הפרטית דואגת לאינטרס של עצמה. כמו שהנהלת חברת חשמל דואגת לאינטרס של חברת חשמל. כמו שההסתדרות דואגת לאינטרס של העובדים. אבל יש גוף אחד שמתפקידו לדאוג לאינטרס של הציבור, וזאת הממשלה. ותמוע מאוד העניין שדווקא הממשלה הזאת, שמתהדרת בכך שהיא מורידה או רוצה להוריד את רמת יוקר המחיה לשכבות okay. הביניים ולשכבות החלשות, נכנסה לבור הזה ובעצם מעלה בצורה דרסטית את ההוצאות על החשמל לסך הכל הציבור בישראל. תודה רבה, עמוס לסקר, שהצטרפת אלינו. תודה. תודה וערב טוב. ההצגה החדשה שבימה שרה פון שוורצה, טרור, מעלה שאלות ערכיות של חיים ומוות, אבל גם מאחורי הקלעים יש שאלות ששרה ושני הגברים בחייה היו צריכים להתמודד עימן. זה לצד זה, משתתפים בעשייה בן זוגה הקולנוע ניתמר לוריה, הצעיר ממנה ב-14 שנים, ובעלה לשעבר אבי בנותיה. איתה גליקסברג בדקה איך זה מסתדר. הנה הקטע מתוך הכתבה שלה שתשודר מחר בחדשות השבוע. המפגש עם איתמר היה מפתיע, לא צפוי כדרכי בקודש. אני לא... מעולם לא חשבתי שיהיה לי זוגיות עם מישהו שכל כך צעיר ממני, אבל אנחנו באמת... זה לא משהו מבחירה, זה פשוט קרה. הכרנו לפני 25 שנה. הייתה סטודנטית בבית צבי, ואני באתי לראות הצגה שם, אני הייתי כבר תפורן אז. ראיתי אותה בהצגה והתאהבתי בה. התחתנו ונולדו לנו 3 בנות, ואחרי 14 שנה נפרדנו. אחרי שנפרדנו, זאת הפעם השלישית שאנחנו משתפים פעולה בהפקה של שרה שלי ואיתמר גם. שרה, אבי ואיתמר עובדים יחד על הצגת התיאטרון טרור, על משפטו של טייס קרב שבחר להפיל מטוס ובו 164 נוסעים כדי להימנע מהתרסקות על אצטדיון המכיל 70,000 צופים. זאת לאחר שטרוריסט השתלט על המטוס. שרה במאית, אבי סחבי התפורן ואיתמר לוריה, איש הוידאו והתאורן. לקח לי זמן, זה לא בא בשנייה. ולקח גם לך זמן, ולקח כן, כולנו זמן, אבל השכלנו. איפה היה קושי? היה קושי, כולנו יודעים איפה הקושי. קושי קורה, הקושי זה שהפצע טרי, הוא כואב וקשה, וזה מוות, וזה קושי, וזה כאב. זהו. בקיבוצים ובמושבים נשלמות ההכנות לאירועי חג השבועות שהתקיימו ביום ראשון הקרוב, לצד מצעדי הביקורים והריקודים בין הרמות החציר, החקלאים לא שוכחים לרגע, גם לא ביום שבו חוגגים את חג הקציר, את הקשיים הרבים שהמקצוע הזה מביאים במיוחד בתקופה הזאת. את תמונת המצב המלאה מביא כתבנו ניצן גלוסמן. החקלאות השתנתה, גם הקיבוצים והמושבים עברו לא מעט שינויים, אבל מסורת היא מסורת, וגם בחג השבועות הזה החגיגות יהיו גדולות. לא היה קומביין, היה טרקטור כזה. השנה שעברה הביאו סוסים מרמות הנושא, עשו פה איזה דאורים, הגיעו קלנועיות, נכון יאב? הגיעו קלנועיות ועשו כאן... יותר קלאבקר. קלאבקר, נכון. קלאבקר עשו פה איזה תרגיל וזה. פחות כלים ויותר משהו ששייך היום לעניין. מהוותיקים ביותר שזוכרים את החגיגות של תחילת הדרך ועד התינוקות שנולדו השנה וינסעו על כפי הוריהם, כולם יהיו שם בשבת ובראשון לחגוג את חג הביקורים. הילדים שלנו היינו מלבישים אותם עם חיתול על הראש,
וזה כמו, לפי השיר, חלינו על כתפינו כמו שהיינו עטורים. היינו מלבישים אותם ככה, כל אחד היה מקבל סלט קש, שם לפנים פירות, ירקות, עניינים, זוויות, עם זה הולך להורים. הולכים שיירה של הענפים, כל אחד מביא לבמה את התוצרת שלו. חגיגות החג של החקלאות בשנים האחרונות וביתר סט השנה הן בצילה של תקופה קשה מאוד שעוברת על החקלאים בכל רחבי הארץ. גם היום, כאשר במרבית הקיבוצים הפרנסה מגיעה מפעילויות אחרות, הרי מקומה של החקלאות וחגי החקלאות העבריים הם חלק חשוב בתרבות של כל קיבוץ. מלבד הקשיים הטבעיים במקצוע המשתנה והמתחדש והקשיים הרבים שמערימה המדינה על החקלאים, הם מתמודדים מתמודדות יומיומית עם הפשיעה החקלאית שפוגעת כמעט בכל יום. הנה רק הלילה הוצאת עוד מצבור חציר, הפעם בבית הספר החקלאי כדורי בגליל התחתון. הנזק מוערך בעשרות אלפי שקלים. חזרה לחגיגות, שבועות הוא יומם הגדול של מוצרי החלב והגבינות, וגם השנה יש חידושים. יצאנו עם קולקציה חדשה של עוגות גבינה, גם עוגות גבינה אפויות, גם עוגות גבינה מוס גבינה, בשלל טעמים, פירות יער, עוגיות שוקולד, גם מגוון שלם של קישים, מאפים חדשים, ממש שכל אחד יוכל לבחור. חגיגות חג השבועות יחלו ביום שבת והסתיימו ביום ראשון, כשאת כולן ילווה מזג אוויר חם מהרגיל. עם ישראל, חג שמח, מגולן, נגדוד 51, תוגה ומורים. חג שמח. חג שמח. עד כאן והרי החדשות, כתבי כאן והאורחים ממשיכים לעבוד על המהדורה המרכזית, תשדיר קצר וחוזרים אליכם עם חדשות הערב.